הספר, רבותיי, היום נראה לכם קצת את פשוטו של מקרא עם רש"י כפשוטו, 5 חמשי תורה, עם ביאור המקרא בדרך הפשט. רואים 5 ספרים בסדרה, ספר אחד לכל חומש, חומש בראשית, שמות ויקרא במדבר דברים. בואו ניכנס לתוך הספר. כמו שאתם רואים, ספר בצבע כחול, האמת שאני מאוד אוהב שהוא כחול. לשם, הפצת ספריית לשם, זה המקור. אני יכול להגיד לכם שמאוד קשה להשיג את הסט הזה, ברגע שהוא יוצא לשווקים הוא נגמר. יש לנו פה מקום להקדשה, כמו שאתם רואים שקיבלתי. בספר יש לנו פשוטו של מקרא, מקרא מלא, בהמשך, ורש"י כפשוטו. במקרה מהדורה רביעית, פה יש הגאות ושינויים, דפי ההסמכות למיניהם, כל הרבנים, דבר המוציאים לאור, מפתח ראשי תיבות, בעצם פה התחיל החומש. אתם רואים בראשית א', בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת. זה נעצר. אנחנו נעבור דף שאני אראה לכם בדף השני איך הדברים, איך העמוד בנוי בעצם. אז יש לנו בעצם את הפשט, את התורה עצמה, כמו שאתם רואים. אותיות יפות, פיסוק, טעמים, אונקולוס, תרגום, וממש מתחת תמיד יופיע המקרא המלא. בואו נראה, והארץ הייתה תוהו ובוהו, זה מה שמופיע בתורה, במקרא המלא, והארץ עדיין הייתה תוהו ובוהו, ריקנית ושוממה. זה בעצם המקרא המלא. אפשר בעצם להבין את הפשט בצורה קצת יותר מובנת. זה מופיע בעצם מתחת לכל קטע. ופה מתחתיו פשוטו של מקרא, כמו שאתם רואים, כבר לפי פסוקים ב' והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. אז אתם רואים פסוק ב' והארץ הייתה תוהו ובוהו, ממש מוסבר בהרחבה, לפעמים הרחבה יתרה על המשפט הקצר הזה, ומתחתיו וחושך על פני תהום נמשיך להסביר, וממש יש על פני תהום הזה אומר, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, בהרחבה נדיבה ביותר. תמיד מה שמופיע באותיות הכהות, בבולד, מה שנקרא, זה בעצם ציטוט מהפסוק עצמו, שמופיע פה למעלה, ובאותיות בהירות יותר זה בעצם פשוטו של מקרא. אז זה תמיד מתחיל מפשוטו של מקרא, הרבה פעמים זה ממשיך גם לעמוד השני, ומיד אחרי זה יש לנו את רש"י, כמו שאתם רואים פה רש"י בכתב רש"י, וכאן יש לנו בעצם את רש"י כפשוטו,
הסבר רחב יותר של רש"י. תשימו לב, וגם פה יש לנו אותיות בולד ואותיות בהירות יותר. מה שבבולד זה בעצם מה שמופיע פה למעלה ברש"י. אתם רואים פה לדוגמה תוהו ובוהו, אז יש לנו פה תוהו ובוהו סוג ב'. סדרה נפלאה, מעמיקה ביותר. הנה בואו נמשיך עוד קצת. כיף, כל פרשה בפני עצמה בנדיבות רבה, שבסוף כל פרשה בעצם אני מגיע לזה עכשיו. יש לנו את ההפטרה. אתם רואים? את ההפטרה, סוף הפרשה, ומיד אחר כך רואים פה נגמרת הפרשה, ומיד אחר כך נוח. דפים מהירים, אוף ווייט, צבע אוף ווייט, צהבהב בהיר כזה, ממש כיף לקרוא, לא מסנבר, לא מעיף את העיניים. פשוטו של מקרא עם רש"י כפשוטו. ממליץ בחום רב להשיג, יש גם בגודל קטן. זה הסדרה הגדולה. מקווה שעזרתי.